שלום לכולם, שמי ליה הקדושים מקהילת לב הלב. למי שאיתנו בקהילה וכבר מכיר ושמע בעבר על הפרסום של ערכת האבחון מריחות שמנים, שקהילת לב הלב יחד בשיתוף פעולה עם בעיר המדהימה, המומחית שלנו לאבחונים מדויקים, לאבחון הגוף והנפש, פיתחנו יחד את המוצר הזה שייתן מענה. מי שמכיר את האמוציולוגיה ומחזיק בספר יודע שכשמגיע אליי בן אדם לקליניקה עם מחלה פיזית, אז אני, לפי סוג המחלה והמיקום שלה, יכולה לדעת מה המסר. אני לא צריכה שבן אדם בקליניקה יגיד לי מאיפה הוא בא ומה קרה לו ומי עשה לו ומי שתה לו. אני פשוט ניגשת לספר של בעירה ומקבלת בדיוק את התודעה ואת המסר שחל על האדם שמחזיק במחלה הזו. אבל אז ישבנו וחשבנו ואמרנו, רגע, ומה קורה עם בן אדם שיושב אצלי בקליניקה ואומר לי, אין לי כוח חיות, אני עייף, אין לי חשק, לא בא לי כלום. מה אני עושה איתו? אין לי מחלה, אין לי כתובת. אז ככה פיתחנו את המוצר המטריף הזה. הגרסה הראשונה ששיווקנו הייתה גרסת פרימיום ומוגבלת. הגרסה הזו נמכרה מהר מאוד, והיום אנחנו יוצאים עם הגרסה הסטנדרטית החדשה, גרסה לא פחות שווה. לי ולבעירה היה מאוד מאוד חשוב, ולכן לקח לנו גם זמן להקפיד על הפרטים, ושכמובן זה יהיה גם קליל, גם נגיש, גם נכנס לתיק, שאפשר לקחת את זה לכל מקום. אני אוהבת את העיצוב הזה, ממש כמו קופסת תכשיטים. אז כאן יש לנו ממש כיסוי מגנט, והקלפים נמצאים פה בפנים. אני ממליצה לכם לעבור על האזהרות, ויש לכם כאן את הברושור. יש לנו כאן 21 קלפים. כל קלף מייצג שמן. שמן מסדרת השמנים של דוטרה, שאלה השמנים המומלצים גם לאבחון וגם לטיפול. המטופל פשוט בוחר שמן, הוא לא צריך לדבר. הוא רק בוחר שמן 2, ואנחנו יודעים בדיוק מה התודעה שלו. יש לנו כאן, אם הוא בחר את השמן פיס, מערכת הרגשות של דוטרה, יש לנו את התודעה של מה הפיס אומר. אני רוצה להגיד לכם ש3 שנים אני עובדת עם הערכה הזו, ויצא לי תוצאות של 100 מתוך 100, וברוך השם בגרסה הקודמת שהשקנו מעל 100 מטפלות, רכשו את הערכות, וגם אצלהן היו אבחונים מוצלחים ומדהימים. אני אשתף לכם סרטון מבוא, שבו גם עשינו הדגמות של אבחונים עם המוצר הזה, כדי שתיכנסו פנימה, לעורר לכם קצת את התשוקה. זה כלי שאני דחקתי את בעירה והתחננתי בפניה לפתח כדי שיהיה לנו באמת את הכלי הנגיש הזה בקליניקה, שנוכל לעשות עבודה הרבה יותר מדויקת ומוצלחת למען המטופלים שלנו, וגם למעננו, למען בני הבית שלנו, החברים שלנו, הסביבה שלנו. הקלפים האלה פשוט נותנים אור על התודעה שמחוללת לי את מה שקורה בנפש. אז בספטמבר, המלאי כבר בדרך, ובספטמבר נכנס לנו הערכות החדשות. כל מי שרוצה להחזיק בערכה לפני שהיא תיגמר, ואל תגידו שלא אמרתי, תצטרפו לקבוצת המתנה שאני מצרפת כאן לינק, ואנחנו נעדכן אתכם כשהם יהיו זמינים למכירה. חברים, תצפו בסרטון מבוא של המוצר הקודם שהבאנו, של הערכה הקודמת שהבאנו. זו הייתה ערכת פרימיום מיוחדת יותר, אבל התוכן הוא אותו תוכן. אני רוצה שתראו את המפגש, ואם זה מדבר אליכם, תצטרפו לקבוצה, וכדאי לכם מאוד להחזיק בערכה כזאת בהקדם. כל שאר הפרטים אפשר גם אצלי בפרטי. שיהיה לכם יום מקסים.